בוקר בשעה 9 אנחנו עושים סדר ביום. מאז התפוח הוא בגן עדן אנחנו כנראה נמשכים לכל מה שאסור, לפעמים בלי שליטה. אז למה דווקא מה שאסור הוא מה שרוצים הכי הרבה? על זה אנחנו נדבר עם הפסיכולוג דוקטור אילן טבק אבירם. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. מה מושך אותנו כל כך במה שאסור? אז קודם כל פתחת ואמרת שבתרבות שלנו זה הדבר אולי הכי בסיסי. בסיפורי התנ"ך, אחד הסיפורים הראשוניים, הסיפור המרכזי, מספר על מעשה אסור, שבעצם ממנו התחילה התרבות האנושית. אז אתה אומר שזה הטבע האנושי. זה לחלוטין, זה ממש עמוק בטבע האנושי. אם אנחנו נסתכל על ההתפתחות שלנו, בעצם הילדות, אז קודם כל בגיל 2, יש כאלה שקוראים לזה גיל 2 הנורא, terrible 2. כן. מה שקורה שם בעצם זה שילדים כל הזמן בודקים את הגבולות. והרבה פעמים אנחנו נראה, למשל, הבת שלי עכשיו היא בת 2, ואני רואה אותה לפעמים עושה את מה שאנחנו כל הזמן אומרים לה לא לעשות, ורואים את כאילו יש את הדווקא הזה. זה דווקא, אבל הדווקא הוא בעצם איזושהי הנאה מאוד גדולה מהריגוש, בלעשות את מה שכביכול אסור. יש לזה עוד מטרה חוץ מהנאה? זאת אומרת, בגיל הזה למשל? בגיל הזה, קודם כל, זה מאוד אפילו חשוב להתפתחות. זה בעצם הביטוי הראשוני של העצמאות. כי אם ילד יעשה רק מה שמותר, הוא לא יפתח שום דבר עצמי שלו, בניגוד להורים שלו. אז יש פה משהו שהוא בעצם גם חיובי. כן. ואנחנו כהורים, אבל צריכים להיות שם באיזשהו... כדי לתחום את זה. בדיוק. זאת אומרת, לתת להם חופש, אבל בתוך הגבולות. נכון. אבל מה קורה כשהבן אדם הוא בן 35? עכשיו, לפעמים אנשים סוחבים איתם, בעצם גיל 2, באיזשהו שלב נפטר, זה סוג של פתרון נרגע, וילדים הופכים להיות הרבה יותר, בסך הכל, רובם הולכים בתלם, לא כולם. נכון. ואז מגיע גיל ההתבגרות, שגם הוא גיל קריטי, שפתאום זה מתעורר מחדש. הרצון הזה למרוד בסמכות, וללכת ולעשות דברים שאסור ולנסות. נכון, להתנסות, וגם זה חשוב, זה בעצם משהו שמאפשר לאדם קצת לבדוק מיהו. הגיבוש של הזהות של המתבגר גם כרוכה בזה שהוא בודק את הגבולות. אם אנחנו לא נלך לגבולות, אנחנו לא נדע מה אנחנו ומי אנחנו. זה אותו סוג של בדיקת גבולות כמו בגיל שנתיים? די דומה, רק שכמובן הילדים או הנערים והנערות הרבה יותר מפותחים, אז הם עושים גם דברים קצת יותר מרחיקי לכת. רגע, אז אם הבת שלי עשתה לי המון צרות בגיל 2, אני יכולה לדעת שגיל ההתבגרות הולך להיות קשה? סתם שאלה. לא בהכרח, אבל יש לפעמים כן איזושהי קורלציה בין הגילאים האלה, זה מעניין. זה אתה תבוא לפעם אחרת ונדבר על זה עוד. תגיד, אבל באמת, עד כמה רחוק אנשים מוכנים ללכת באמת בשביל הריגוש הזה? הרי בגילאים מבוגרים אנחנו כבר אנשים שאנחנו מודעים למי אנחנו, באיפה אנחנו חיים, מה הגבולות שלנו ומה יש לנו להפסיד גם. ועדיין אנחנו רואים, אני מדברת נגיד על קונטקסט של בגידה, דבר אליי. נכון. מה שקורה הרבה פעמים, הריגוש, יש איזה סוג של אפילו התמכרות לריגוש. וכאן גם אנשים שונים יתנהגו באופן שונה. זאת אומרת, יש אנשים שאפשר להגיד שאולי נסתכל אחורה על ההתפתחות שלהם, הם אולי מיצו את הקטע הזה של הריגוש בגיל ההתבגרות, והם באמת הקונפליקט הזה קצת נפטר ונרגע. זה לא אומר שהם גם לא מדי פעם יימשכו לזה, אבל בגדול יש להם איזו יכולת של שליטה בדחף הזה. עכשיו, בעצם זה דחף להתנסות במשהו חדש. לכל אחד יש את הדחף הזה? כן, או יש אנשים שהדחף הזה לא קיים אצלם בכלל? אני חושב שאם זה לא קיים זה מדאיג. זה סוג של דיכאון אפילו. זאת אומרת, יש משהו שהוא מאוד טבעי ברצון להתנסות אנחנו אומרים אסור, אבל לפעמים אפשר גם להגיד משהו חדש. גם בעצם משהו שהוא קצת מעבר לגבול שאנחנו מכירים אותו, הוא לפעמים נחשב אסור, אבל בסופו של דבר הוא מוביל אותנו להתנסות שיכולה לפתח אותנו. אוקיי, אבל במקרה של בגידה... בדיוק, מה את מצביעה? Hi, I'm Nate Washburn from Utah, and I choose RC Cola. RC Cola, American taste since 1905. בסופו של דבר הוא מוביל אותנו להתנסות שיכולה לפתח אותנו. אוקיי, אבל במקרה של הבעיה, בגידה... בדיוק, את מצביעה על המקומות היותר בעייתיים, שזה המקומות שבהם הצורך לחוות משהו שהוא שונה נגיד מהשגרה, כדי אולי להפיח את השממה של השגרה. יש אנשים שקשה להם עם שגרה, ואז הם הולכים למקומות שהם מסכנים בעצם המון דברים, אבל כדי לחוות את אותו רגע שבו יש איזה סוג של אדרנלין ואיזה חוויה של האדם שהוא בעצם מרגיש את עצמו נורא חי. הרבה פעמים אנשים שקשה להם עם שגרה הם לפעמים אנשים שיש להם גם צורך, יש להם באופן טבעי, אפילו אנחנו מתייחסים לזה כתכונה מולדת, צורך בריגוש. זאת אומרת, הצורך שלהם, הם לא בקלות כל כך מתרגשים. למשל, הם לא יכולים סתם ללכת עם בן או בת זוג ולהתבונן בשקיעה וליהנות מזה ולהרגיש איזושהי התרגשות. ולהתפעם מיופי הטבע. הם צריכים משהו קצת יותר עוצמתי.
יש אנשים שיקחו את זה למקומות יותר, אני אגיד, מסתגלים, או יותר... אז אני אקח את זה שנייה, ואני אשאל אותך, אם יש אנשים שזה מחמיר אצלם, יש איזשהו תהליך של אסקלציה, זאת אומרת, בן אדם שמתחיל ממשהו אחד, למשל, מסתכל באינטרנט, בכל מיני אתרים, וזה גולש לאט לאט. כאילו, אם יש איזשהו מנגנון כזה שגורם לנו בעצם לרצות כמו בסמים, להגביר את השימוש. כן, יפה. עשית איזושהי הגבלה מסוימת, כי זה תהליך פיזיולוגי. למעשה, כל הריגוש הזה מתרגם לאיזשהו שחרור של הורמונים ושל חומרים במוח, שדרכם בעצם אנחנו חווים את הריגוש, ויכול להיות תהליך של אסקלציה, כמו שאת אמרת, שבו אדם בעצם זקוק כל הזמן לריגוש, ובלי הריגוש הוא מרגיש, בלי ריגוש חדש ויותר, עם סף יותר גבוה, הוא מרגיש את הריקנות ואת השעמום. כן. אז מתי זה הופך בעייתי? מתי זה הופך משהו שצריך באמת לטפל בו? אני חושב שקודם כל צריך להבחין אם מדובר באיזשהו דפוס, או מדובר באיזושהי סיטואציה שהיא יכולה להיות חד פעמית וקשורה גם לאיזשהו מצב משברי שניתן לפתור אותו. הרבה פעמים כן יכול להיות, אנשים מתייחסים לפעמים, נגיד, יש את אמירה כזאת פופולרית על משבר אמצע החיים, של גיל 40, שאנשים פתאום מגיעים לאיזה באמת פלטו כזה, חוויה אוקיי, עשינו הרבה, אבל מה הלאה, מה יקרה? כן. ובמצבים כאלה, לפעמים הנטייה היא לחפש את המקום שמרגש, שלפעמים יכול להיות גם מקום אסור. כן, הרבה פעמים אנחנו שומעים על זוגות שהייתה בהם, חוו בגידה, ואנחנו אומרים, מה קרה? לא היה חסר להם כלום, הכל היה בסדר, הכל לכאורה נראה... בדיוק, צריך להפריד בין הלכאורה לבין הדבר היותר עמוק, ופה אולי הנקודה החשובה היא שחשוב לא רק, אנחנו מתייחסים בדרך כלל באופן נורא שיפוטי לזה. אנחנו אומרים, הוא בגד, היא בגדה, אנחנו מגנים את זה, אומרים זה לא מוסרי, אבל אני חושב חשוב יותר להבין את הרקע לזה, ושהאדם, מעבר לזה שהוא יתבונן לתוך עצמו, גם יוכל להבין מה חסר לו, מה באמת חסר. כי לפעמים כזה אקט של בגידה מגיע על רקע זה שאדם, או אדם פשוט זקוק לאיזשהו בוסט להערכה עצמית שלו. כן. ואז אולי צריך לחשוב איך אפשר לקבל זה בדרכים אחרות. כמו למשל ספורט אתגרי ולעשות דברים... נכון, אנחנו גם רואים את התופעה, למשל, שעכשיו זה מאוד פופולרי, שדווקא אנשים סביב גילאי 40 מתחילים לרוץ מרתון, מתחילים לעשות טריאטלונים, זו תופעה כזאת, ואני חושב שזה קשור לאיזשהו פתרון דווקא בריא. זה סובלימציה. בדיוק, יפה מאוד. זה בדיוק, זה פתרון יחסית בריא ונורמטיבי, אם נקרא לזה, לאותו צורך בריגוש. אוקיי, אנחנו פשוט חייבים לסיים, וזה נושא מרתק, אז אנחנו נמשיך בפעם הבאה. תודה רבה.